מיטלה, מיטלה, מיטלה. ספרת, אני ביאליק, חיים נחמן ביאליק. ואני בוסקילה. מה בוסקילה? זה... נעים מאוד גברת בוסקילה, את יכולה לקרוא לי חיים או חיים נחמן. ביאליק. תגיד ביאליק, מה אתה עושה להם? דוגר אנוכי. דוגר לבחינה? לא, אני דוגר על 3 ביצים ומבקש אני ממך הסי. אפרוחי מנסים לנוח כמעט. הסי? אספנטרים! אז אתה באמת ביאליק. זה כמו השיר שלך שלמדנו אותו עכשיו בכיתה. אבל מתלוצצת את, לא ייתכן שעוד מלמדים אותו. בטח שמלמדים. והמורה אמרה שהמשורר שזה אתה התכוון למסרים של שלום, שכל הדתות גרות יחד בכן, בירושלים הבירה. אלה שטויות במיץ ירקות. תגיד, ביאליק, כן. זה שאתה דוגר על העץ כמו ציפור, זה אומר שאתה גם יכול לעוף מהעץ כמו ציפור? כן. תראה. ברגע זה, אתה מפחד, נכון? הנני עף.